דמיינו את זה. 3 לפנות בוקר. לקוח פוטנציאלי נמצא באתר שלכם, רגע לפני רכישה. אבל יש לו שאלה אחרונה. אין מענה. הוא נוטש. במקביל, אתם כבעלי עסק מוצפים בשאלות שחוזרות על עצמן, ומפספסים הזדמנויות בזמן שאתם ישנים. זה בדיוק המקום שבו נכנס לתמונה IncrediChat. זה לא עוד צ'טבוט, זה סוכן המחירות והתמיכה האישי שלכם, שעובד 24/7. אתם פשוט מאמנים אותו עם הידע שלכם, מעלים קבצי PDF, מסמכים ומידע על מוצרים, והבינה המלאכותית לומדת את העסק שלכם ועונה כמומחה. לחנויות אונליין הוא ממליץ על מוצרים, מנחה לקוחות כל הדרך לסגירת עסקה והופך גולישים לקונים. והוא לא רק כותב, לקוחות יכולים לדבר אליו, והוא עונה בקול אנושי טבעי. הוא גם דובר שפות, עברית, אנגלית ועוד, כך שתוכלו לפרוץ לשווקים בינלאומיים. ההתקנה לוקחת 2 דקות, והוא לוקד עבורכם לידים באופן אוטומטי. התוצאה, בזמן שאתם נחים, לקוח מרוצה מקבל תשובה מיידית. אז הפסיקו לאבד לקוחות. התחילו שיחות. בקרו ב-increditchat.com ונסו 14 יום בחינם.